עוד היום, חלי? לא מחר? לא יודעת, מה בעלם? היי בנה, תודה שחזרתם לעוד סרטון שלי וברוכות הבאות לכל המצטרפות החדשות לערוץ. שאלתם אותי הרבה על הסופט פינק, ג'ל בנייה שאני עובדת איתו. זה הג'ל בגוון ורוד, ורוד טבעי, תראו כמה הוא יפה, הוא מושלם, אבל הוא יותר סמיך מהסטפ וואן שאני מאוד אוהבת לעבוד איתו, ומי שעוקבת אחרי יודעת, כי הסטפ וואן יותר נוזלי ויותר קל לעבודה. אז הגיעה אליי לקוחה ושאלתי אתכם באינסטגרם אם אתן רוצות לראות אותי עובדת עם הסופט פינק, ומרביתכם כתבתם שכן, אז צילמתי את הלקוחה והכנתי לכם כמו תמיד סרטון חדש. אז יאללה, בואו נעבור לסרטון. אני לא חושבת שהסרטתי והראיתי לכן לגבי הג'ל של הסופט פינק שהוא יותר סמיך, הראיתי לכם המון סרטונים עם הסטפ וואן. זו לקוחה שהגיעה אליי והציפורן שלה מאוד מאוד דקה, ואני לא רוצה לקחת סיכון ולעשות אקריל, אני מעדיפה לעשות בג'ל ובג'ל הזה. אז אם אתן מצליחות להרגיש את היד שלי, הוא קצת יותר סמיך מהסטפ וואן. אני בדרך כלל עובדת איתו על ציפורניים ארוכות כי הוא מאוד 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 חזק, אבל במקרה הזה אני רוצה לעבוד על הציפורניים של הלקוחה שלי עם הסופט פינק. מה שאני עושה, אני שמה קודם כל שכבה ראשונה, אחרי שבניתי, הדבקתי טיפס, שייפתי, שמתי ויטה פריימר, לאחר מכן שמתי טאק, ואני מיד ניגשת לסופט פינק. עליו אני אשים את הסטפ וואן, כדי שישאר לי הגוון היפה הוורדרד של הצבע של הבנייה. אז זאת השכבה הראשונה, אני מסתכלת על הזרת, הוא קצת כמו הסופט פינק, אני לא כזה פוחדת לעשות ארבע אצבעות ביחד, אבל עדיין אני מסתכלת. את יכולה להכניס למכונה, להביא לי את היד השנייה, רק שתראו את הסופט פינק הזה, זה הגוון, ואני שמה את הכדור בנקודת הסטרס, משחררת. הג'ל יש לו כוח התנגדות ואני לא נותנת לו, זאת אומרת אני דוחפת והוא חוזר, אני דוחפת והוא חוזר, ואני דוחפת עד שאין לו כבר, הוא לא חוזר, ואז אני מורידה אותו עד הקצה החופשי. כמובן שהאורכים, מה שאתן רואות כרגע, אני לא עושה את זה ישר, לא מסדרת, כי אני עובדת בטכניקה של הדיפ ג'ל שהיא סופר עמידה, ובטח לציפורניים כאלו, ולכן רק בדיפ ג'ל לקראת הסוף אז אני מקצרת, כי הלקוחה רוצה ציפורניים קצת יותר קצרות. אתן רואות מה אני עושה? אני דוחפת, דוחפת, והוא חוזר חזרה. אז אני לא מאפשרת לו. ואז בתנועות סיבוביות כאלו, אני מורידה אותו למטה. תראו איזה גוון מהמם יש לו על הציפורן. זאת אומרת, אם היה לציפורן יותר ארוכה, הייתי עושה עוד שכבה, והייתה מקבלת סוג של ניוט כזה ורוד, בייבי מהמם. אבל מכיוון שהציפורניים יהיו קצרות, מישהי באמת שאלה אותי אם אני יכולה לעבוד עם הג'ל הזה על ציפורן קצרה, אז אני לא ממליצה, כי עם הסטפ וואן הרבה יותר קל, ופה אתם בשנייה יכולות לנפח את הציפורניים, אז חבל על כל העבודה ועל כל השיופים. אז אני ממליצה באמת לעשות את הג'ל הזה בעדינות, אתן רואות איך אני עושה, ואז זה בסדר. עליו אני שמה סטפ וואן, ואז זה מושלם. איזה יפה זה בנייה בג'ל. נכנסים, תלווי לי את האגודל.
במקרה הזה אני אשים עוד כדור באגודל, לא ביחד כדי שלא ישרוף לה. תחבי לי את היד השנייה. אתן רואות איך אני דוחפת? לא להקשיב לג'ל, לדחוף אותו. לא להקשיב, הוא חוזר אחורה. ואז היא מוציאה את היד מהמכונה, ואתן תראו רווח מאוד מאוד גדול. אז לדחוף אותו שוב ושוב ושוב. על האגודלים אני אשים לה עוד שכבה. ואני שמה עוד כדור של הסטפוה, של הסופט. איזה כיף, יש לו תכונה כזאת שהוא מסתדר לבד. תראו איזה יופי זה. חסים. מישהי שאלה אותי על הזמן במכונה. אז אני בג'לים שהם בנייה, אני לא עושה 30 שניות. אני משאירה יותר. צבע ג'ל, לק ג'ל, אפשר 30 שניות. ג'לים לבנייה אני מעדיפה לפחות את הדקה. עכשיו אני לוקחת את הסטפ 1, אני גם נותנת קצת יותר אובי כדי שבשיוף אני משחקת עם זה, וגם אני שומרת על הצבע של הסופט פינק כי אני לא כל כך רוצה לגעת בו. אחרי שנתרלתי, חיכיתי כמה דקות ואני משייפת. יהיה לי עוד שיוף אחד בגלל הדיפ ג'ל, אז אני לא מתעכבת עם האורחים שווים. אני קצת מקצרת אותם ואני נכנסת מיד לעבודה עם הדיפ ג'ל, כי גם שם יש שיופים וחבל על הזמן, צריך לעבוד ולתקתק את העבודה תוך שעה. אז אני מקצרת לה, ואני רוצה להגיד לכם שממש כיף לי, כי בעבר כשהייתי עובדת עם ג'ל בנייה הייתי צריכה לחכות קצת יותר, כי הוא היה ממש יוצא, זה לא כמו היום, ממש לא. ומי שלא עוקבת אחריי בסטורי באינסטגרם, אני ממליצה לה, כי אני הרבה מאוד דברים מעלה שם. עד שהסרטון הזה שאתן רואות אותו עולה לוקח זמן, כי עד שאני מגיעה הביתה ולא תמיד אני יש לי את הזמן לערוך, וצריך לערוך וגם צריך להעלות את הסרטון ליוטיוב, שזה גם לוקח הרבה זמן. וככה מי שעוקבת בסטורי יכולה לראות כל יום מלא מלא תכנים שאני מעלה. גם אני לא יכולה להתאפק שאני מקבלת מוצרים חדשים, דברים חדשים, בא לי להמליץ לכם על משהו, קורה כאן משהו בחנות, אז אני רוצה לשתף ולהראות לכם מיד. אז יש לכם את ה... את ה... נו, איך זה נקרא? כתובת? שם? קישור. מה יש? קישור. קישור? לא, אני לא שמה קישור לאינסטגרם. שמה רק את השם כזה. לפעמים המחשבות שלי רצות וברוכות לי המילים. ואז גברת ענת שעומדת פה, מה זה מתבדחת? מי שראתה באינסטגרם, בסטורי... פשוט לא רוצה להגיד שזה הגיל. מי שראתה עכשיו... שכשה באה עם הגיל. בסדר. מי ש... אני עובדת עם שתי פצירות אגב. מי שעקבה באינסטגרם ראתה שהגברת ענת קרא לי ג'וחה. אני אוכלת מהפלפלים המדהימים שלה, והיא קוראת לי ג'וחה, מי מצלם ואוכל. נכון. בסדר. חוץ ממך, אני לא ראיתי בן אדם שעומד ואוכל ומצלם את עצמו. אני רציתי כאילו להמחיש להם כמה זה טעים. זה טעים, תגידי שזה טעים, הם יבינו. לא, הם מבינות אותי ואת לא צריכה להתערב. ותסתמי קצת, זה לקוחה חדשה, לא נעים. זה בושות. אני עוקבת אחריכם מלא זמן, אני יודעת הכל. זה סבבה, ענת, את יכולה להמשיך. אז את יודעת שאנחנו כל הזמן מתווכחות. כן.
תראי רק מה, מרגע שנייה, רק נראה שזה לא הילדים. לא, אחר כך אני אתקשר רגע. זהו, אני לא משקיעה הרבה בשיוף, כמו שאתן רואות. כי בדיפ ג'ל, אחרי ששמים שוב את הסטפ 1 על הצבע, אני צריך לשייף ולצף צורה, אז אני עושה משהו מינימליסטי, ואני ממשיכה בעבודה. זהו, ענתי, זה בסדר. את לא רוצה להראות להם עוד איזה סנדוויץ' או משהו? לא, זה היה בסטורי. בסטורי? וזה ביוטיוב, אני לא יכולה לאכול תוך כדי עבודה. בסטורי, היא מספרת להם את סיפור חייה. ענת, ענת, ביי, להתראות. להתראות. היא לא מבינה כלום זה אותי. ככה את כולם היום, את לא יודעת. נכון, זה גם כיף. מה כיף? אני אוהבת לשתף. מה לשתף? במיוחד, במיוחד שזה אוכל. וואי, וואי, אני מתה. והם יודעות כמה אני אוהבת לאכול. מתה על אוכל. רואים את זה כבר, נכון? בשנה האחרונה רואים כמה אני אוהבת לאכול. זהו, אחרי שאני עושה את זה, אני הופכת לכוחת היד. רק נראה שזה ישר. פחות או יותר, הנה זה ממש עקום, תראו איזה עקום, יו, אימאלה. זה הכל בגללך. זה הכל בגללך, ענת. אני לא שמה לב לעבודה, תראו איזה ציפורניים עקומות. זהו, זה לבינתיים. אז זהו, ענת, נו. זהו, הם הבינו כאילו את זה. אליהם להבין הכל. אבל הן מבינות, הן ראו יד אחת. כן. אחרי זה, תגידי, מי יושב אחרי זה שעה עד שהסרטון עולה, עולה לערוץ? בסדר, צריכה להוציא את האנרגיות שהסחלת עכשיו. איזה טעימים היו הפלפלים, ענת, הלכתי למות. באמת, מה זה טעימים? הנה, טעמת? לא. איך הייתי טעם? זה היה כמה דקות לפני. לא, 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 את לא נוגעת בה עכשיו. אני צריכה לעשות לה עכשיו את זה. ממש לא. לא, ממש לא. תגיד, את מפגרת, היא כוחה חדשה, מתוקמת. מה זה משנה? איזה בושות, יו. נראה לי טום. איזה בושות. מה בושות? למה בושות? לא יודעת, אולי. לא, בושה לאכול מול המצלמה, זה לא בושה. בושה להכיל את הלקוחה. ענת, הסרטון הזה יהיה שעתיים איתך. עכשיו אני מנטרלת, היא כבר פה ענת, אז אני מראה את הכל. אני מנטרלת ואני מתחילה עם בייס וכל התהליך של הדיפ ג'ל. איזה יפה, זה בג'ל. יש לה גם יד עדינה, ואני עוד טיפה מקצרת כמובן, זה יותר עדין ויותר מתאים לה. לא מתאים לך ארוך, מתאים לך קצר יפה. אני תמיד משאירה בדיפ ג'ל עוד טיפה אורך, כי אתן יודעות, בנות, כשאתן שמות שכבות, זה מתחיל להתנפח ולהיות מה, מה זה ציפורן, מה זו ציפורן שמנה. אז אני מעדיפה טיפה את האורך, ואחר כך אני מקצרת. זהו, בייס, איפה הבייס? הנה הפאוור בונד, אני אוהבת אותו. אמרתי לכם את זה הרבה בסרטונים, כי הוא נותן לי גוון ורדרד, ותחשבו שהסופט פינק למטה, אני מעולפת, תראו איזה גוון. איזה גוון, איך אפשר לא לאהוב ציפורניים? את יודעת, זה כל כך מרגש לפעמים שבא לי לבכות. לפעמים לא בא לי לתת את היד ללקוחה, מרוב שזה יצא כל כך יפה, שכואב לי לתת את זה. תראו איזה גוון, תסתכלו. תראו, זה כאילו, לפעמים בא לי לא לשים לה כלום. מרוב שזה כל כך יפה. אבל איזה כיף הלקוחה אוהבת ניוד. אז אנחנו נבחר תכף איזשהו סט מושלם, ונעשה לה בניוד. אני לא יודעת אם העליתי כבר את הסרטון של קלנית, אתן לא מאמינות, קלנית עשתה ניודים. מכל הנצנצים, מכל הזה, היא שינתה את הצורה ורצתה ניודים. תראו איזה יפה פה, ממש רואים את הסופט פינק. כי שמתי שתי שכבות, אתן זוכות, והייתי צריכה פה שתי שכבות. תראו איזה יפה רואים את הוורוד. וזו שכבה אחת של הסופט פינק. בואו נעשה רגע ככה, תראו איזה יפה זה. כי אין סיכוי שתראו את זה שוב, כי אני צריכה לשים לה צבע, ממש ממש יפה, אני יכולה להכניס המכונה, וזאת היד השנייה. ענת, אין צורך עוד להמשיך לצלם. זהו? כן, כאילו הראיתי להם יד אחת, זה בסדר. ואז את תתני להם מנוחה, לא תחפרי יותר? את לא מבינה כמה את חופרת. כן, את יודעת כמה... את שומעת את עצמך לפעמים? את יודעת שאני מתחננת אליהם בתגובות שהם רושמים לי ביוטיוב, בבקשה, כשאתן מדברות עם ענת, תגידו לה שאני לא חופרת, שהיא תרד ממני.
איזה יפה זה. בבקשה. אני לא אחת שרוצה ללמוד בניית ציפורניים או משהו, והגעתי אלייך ואני יושבת מרותקת. את רואה? כי יש עבודות באמת נורא נורא יפה. לא, לא רק זה. אני מרותקת. אבל זה... את יודעת למה אני מרותקת? תראי, רגע. כי אני מחכה שהיא תשתוק קצת, אז אני מרותקת אליה. תראו זה יפה, תראו זה יפה, הוורוד. וזו שכבה שנייה שזה פעמיים. תראו כמה זה יפה. יו, אני מתה למות, למות. תראו, זה ארוכה הזאת, זאת אני צריכה לקצר אותה. אני לא מתייחסת כרגע בגלל הצבע. ככה, יש לנו את הגוון הזה, שזה בעצם גוון שאני קוראת לו יותר שיש. יש את הגוון הזה שהוא יותר מתאים לאור, ויש גוון ורוד, אם הלקוחה רוצה קצת משהו ורוד ניודי. לזה אני הולכת לשלב לה את התחרה. התחרה הלבן מאמם עם הכל כמובן, אבל עם זה, עם הגוון הזה, תראו כמה זה נקי ויפה. והוורוד הבאתי לה במידה והיא תרצה את הוורוד הזה. עכשיו, הלקוחה מתלבטת ולא יודעת. אתן יודעות מה אני עושה במקרה כזה. אני אומרת לה להביא את היד, נחבא האור. נכון? אני מסתכלת על גוון האור שלה, ואני רואה מה יהיה לה יפה. עכשיו, היא לא בהירה, והיא גם לא קאה. כל הגוונים יתאימו לה. זה רק עניין של בחירה מה שהיא רוצה. על השיש והתחרה בלבן. סבבה. סבבה. אני אכניס לך גם את זה. בסדר? אז שלושת הגוונים האלו, זה לא מתאים. אז יופי, החלטנו. ענתי, החלטנו. את יכולה לשים את הידיים עדיין במכונה. ככה לא נדבק לי שום דבר לזה. החלטנו, את מבינה? החלטנו. את החלטת את זה ופתאום היא דרכה לך עוד משהו. שקט. החלטנו. שקט. ענתי, לקוחה חדשה, תשתקי. החלטנו. זוכרות את התחרה, בנות? שהבאתי את זה בערך לפני 9 חודשים לארץ. אני, אתם זוכרות אותי, אני הייתי חצי משוגעת. היום זה כבר נכנס, וכולכן מכירות את התחרה. אני עד היום אוהבת את זה, ואני חוזרת לזה בזמן האחרון, כי תחנתי כבר את כולן עם התחרה כבר כמה חודשים, והפסקתי. ועכשיו אני חוזרת לזה עוד פעם. אני משלבת את זה עם צבעים, בלי צבעים. זה מהמם את התחרה. אז מה שאני עושה ככה, אני עושה לה סוג של משפחה, אני שמה לה פה, ומה שאני עושה ביד השנייה זה יהיה הפוך. אני שמה כאן את הזרת ואת הקמיצה עם תחרה, לידם את הצבע של השיש, כי הוא נורא יפה עם התחרה הלבנה, ואז את האצבע ואת האגודל בגוון של האור. ווואלה, קיבלנו ציפורניים. מה זה עדינות ושיקיות ויפות ומראה צעיר. תראו איזה יפה, יו, אני מתה, אני מתה. זה אחד. עכשיו אני הולכת לגוון של הזה, התבלבלתי פה במכחולים, יאללה, שמתי במכחול של הניודים את התחרה. עכשיו זה הגוון השיש. עכשיו באמת, תקשיבו, אתן מתות שאתן מסתכלות, תראו איזה גוון. תראו איזה גוון יפה, אני קוראת לו שיש, כי הוא מדהים, מדהים, והוא מזכיר לי גם שיש, גוון של שיש. תראו איזה יפה הוא, יואו. כמובן שאני עושה את זה בדיפ ג'ל, אז יהיה עוד שכבה וזה יהיה אטום. לא שזה לא אטום בשכבה הראשונה, אתן יכולות לראות, אבל עדיין, אני אוהבת שתי שכבות. תראו איזה יפה, יואו. עכשיו אני אעשה את הגוון של... האור, הניוד הזה. אגב, העליתי בערוץ קולקציה של הניודים, אז למי שלא ראתה בסקרנית, אז אלו שניים מהקולקציה שממש אני חורשת ואני אוהבת אותם. לדעתי אפילו זה השניים הראשונים שהעליתי. כן, חלי, והן מבקשות שתגידי להם את המספרים. אוקיי, אז המספר Other Perfection זה זה, הוא מספר 303, והשני נקרא Add the Alter, זה 310, זה. תראו איזה יפה הוא. ואני אמשיך עם הצבע גוף. וואו, איזה גוון יפה. שלום. שלום. ואת יכולה להכניס למכונה. אז
פה אמרנו, נעשה את ה... רגע, שם עשיתי לך את שני אלו, נכון? את הצבעים. פה אני אעשה את התחרה, פה את השיש, פה את הגוון אור. כי אני רוצה את השיש, הוא יהיה קרוב לתחרה. אני משנה ללקוחות תמיד בידיים. זה מאוד כיף, וזה נראה כל כך יפה אחר כך. גם כשאתם מצלמות תמונה, זה נראה מאוד מעניין ומאוד יפה, וגם הלקוחה עצמה מתרשמים מזה אחרת. ופה גם את הגוון הזה. אז אני ממשיכה עם ה-step one, כמובן על השכבה הראשונה של הצבע, ובגלל זה אני לא משקיעה הרבה בשיוף, באורחים, בעיצוב, כי אני בכל מקרה צריכה לשייף את ה-step one, לכתב יותר את הציפורן, לתת לה צורה יותר יפה, אפילו שזה מרובע, זה עדיין לא יפה. אז אני מניחה את ה-step one, כך אוהבת אותו. מי שעוקבת אחריי מבינה את הקופסאות שאני כבר מסיימת, כי אני באמת פחות עובדת עם לק ג'ל ועובדת בדיפ ג'ל ובצבעי ג'ל. אגב, את הצבעי ג'ל אתם לא חייבות לעבוד בדיפ ג'ל, אתן יכולות לשים בייס פעמיים צבע ג'ל וטופ. אני זו שהתאהבתי מאוד בשיטה, ואני נורא מאוד ממליצה עליה, כי היא באמת טובה לכל לקוחה שהיא בעייתית. אז אחרי הדיפ ג'ל, אחרי הסטפ וואן, אני משייפת, מנטרלת, משייפת. מה זה צבע ג'ל? ממתי מרחתם לג ג'ל וקיבלתם שכבה אטומה? כל פעם הייתי מקללת ומתעצבנת. אתם בטח מכירות את זה שאתן מורחות לג ג'ל ואין אטימות, ועוד שכבה ועוד חצי שכבה והציפורן שלה מתאבה. תראו, שכבה אחת, תסתכלו איזה יופי. תוכח לי סמכונה. אתן מבינות למה אני התחלתי מאוד לאהוב צבע ג'ל ופחות לג ג'ל? יש בזה כל כך הרבה יתרונות לעבודה, הרבה יותר מדויקת, הרבה יותר עמידה, אטומה. באמת, אין חיסרון אחד לעומת הלאג ג'ל. וגורם שהוא לא פחות חשוב, שגם אמרתי לכם כל הזמן, בעוד שנה, כל חובבת ציפורניים, תלך לביוטיקר, תקנה לאג ג'ל, תעשה לחברות שלה, ותיקח 40-50 שקל. אז פה אנחנו מעלות את הרמה המקצועית. זה משהו שחובבת ציפורניים תצטרך ללמוד את זה. אז אני מתחילה בשיופים. קיצרתי ללקוחה עם הראש קרחת, ואני מיישרת עם הפצירה. אתן רואות את ההבדל מההתחלה שהיה לה ארוך, אבל אני תמיד משאירה. אני הופכת לה את היד, רואה שהכל ישר, ואז אני למעלה מחליקה ומכתבת את הציפורן. הכי שיקי, הכי יפה, אורך מהמם. אני אוהבת אורך כזה. בטח בניודים. ואני עוברת עם המגה גטור, מחספסת את הכל. אתן רואות את האובי פה? אני לא אוהבת אותו, ולכן אחרי זה אני מכניסה את הראש קרחת ומדקקת. זה רק אשליה אופטית. אני בעצם מורידה מלמטה את הטיפס. עכשיו, תחרה וגליטרים בדרך כלל אני לא מורחת עוד שכבה, אלא אם כן בשיוף טיפה שייפתי את זה והורדתי, אז אני מתקנת טיפה. אבל תכלס לא צריך עוד שכבה. בצבע ברור שאני מורחת עוד שכבה ואני מדייקת יותר. אז אחרי שיופים אני שמה את השכבה השנייה של הצבע.
feel me?